נפגש היום שהגיע לסלון הביתי חנה אג'יאשווילי, מלחינה שנקראת בארץ צעירה. קודם כל, תודה רבה, אביגל, על הזמנה, אני ממש מאוד שמחה. חנה, מתי או איך הבנת שאת הולכת להיות מלחינה? שזה העיסוק העיקרי של חייך. זה קצת קשה בדיוק להגיד מתי זה קרה, כי אני בעצם ממשפחה שתמיד הייתה במשפחה שלי מוזיקה. אמא שלי פסנתרנית, דוד שלי מלחין, וגם ברדנה שווילי, שבעצם הם חברים מאוד טובים עם המשפחה שלי. אז כל הזמן בעצם שלפני שנולדתי כבר הייתה מוזיקה בבית, וגם אמא תמיד יש לה, היו לה תלמידים בבית. זה אומר שכל הזמן הייתי בתוך המוזיקה. חוץ מזה, גם גיאורגיה, טפיליסי, מקום מאוד מוזיקלי מבחינת שכן פולקלור, וכן אני שרתי כל הזמן, וכל... כאילו מוזיקה זה חלק מהחיים, מאוד טבעי. רגע, רגע, אני אעצור. כן. את ישראלית, אבל את הגעת לפה מטביליסי. כן. את לא נולדת בארץ. לא, אני לא נולדתי בארץ. אוקיי. הגעתי מטביליסי, והסביבה הייתה, כמו שאני אומרת, מאוד מוזיקלית. ואני למדתי פסנתר מגיל 5-6, וכבר מאז, אני הייתי רואה איך נגיד דוד שלי יושב וכותב מוזיקה, היה לי מעניין מה הוא עושה שם. ואימא שלי גם הייתה נגנית סולנית של פילהרמוניה בטביליסי, והרבה מלחינים הקדישו לה יצירות. אז זאת אומרת שמוזיקה בעצמננו, אז שהייתה בטביליסי, הייתה מאוד קרובה לי, כי כל הזמן היה לי באוזן. ואני בגיל 6 ככה שהתחלתי לנגן איזשהו סונטינות או משהו של כולה או מוצרט ודברים כאלה, כבר בעצמי התחלתי לראות איך זה בנוי, היה לי מעניין. ואז הבנתי נגיד באחד מהסונטינות ומיד כתבתי משהו, לא בתווים, אבל כאילו ניגנתי על הפסנתר, איזושהי יצירה קצרה, נאיבית מאוד וזה, אבל הייתה שם צורה שחלק א', ב', ואחר כך חלק א' במז'ור, אחר כך במינור, הבנתי שזה שמח, זה עצוב, כאילו כזה, ובסוף עוד פעם שמח, אבל סוף אחר מאשר בהתחלה, וכאילו בניתי משהו. כאילו כל, זה היה תמיד היה לי מעניין איך בעצם, איך מלחין עשה את זה. ודבר שגם תמיד היה מעניין אותי זה כל הזמן לקחת יצירות חדשות ולנגן אותן, כאילו לראות עוד חומרים ועוד חומרים. הייתי מאוד מסוכנת למצוא משהו עוד חדש ועוד חדש. בגיל 13 ככה כתבתי איזשהו, פתאום חזרתי לזה, כאילו עזבתי, אחר כך חזרתי בגיל 12-13, ואז הגיע לקונסרבטוריון איפה שלמדתי, מלחין מצוין, מיכאל שוקליאשווילי. Okay. לפני שנה במקרה אילן וולקוב דיבר איתי עליו, שהוא מצא יצירות שלו, הוא שאל אותי אם אני הכרתי פעם, אמרתי כן, הוא היה מורה שלי, רק שנה אחת, אבל כן, הוא היה מורה שלי, וככה פתאום יצא שהוא כבר, הוא נהרג לפני הרבה שנים, בגלל זה אני לא המשכתי איתו, אבל עכשיו אילן בעצם, מה שהוא עושה זה הוא מוציא לאור את היצירות שלו, כי מזמן לא ניגנו אותו. אז מה שקורה שלמדתי אותו אצלו שנה, ואז הבנתי שזה מאוד קשה, הוא היה מורה מאוד קשוח. הייתי כבר בת 18 שנפגשתי איתו והייתי באקדמיה למוזיקה בטביליסי, והוא שאל אותי מה את עושה פה, ואני אמרתי לו, באתי למבחנים להתקבל לקומפוזיציה. אז הוא אמר, את רואה? אמרתי לך. גם הייתי בגיל שאת יודעת שבנות מתאהבות וזה, ואז בגיל הזה ב-17 משהו היה לי, הייתה לי תקופה שכתבתי שירים אחרי שירים, שירים של אחמטובה. אחמטובה שמאוד אהבתי, יש לה הרבה שירים על אהבה מדהימים. כן. ואז כתבתי כל מיני שירים ולא הראיתי לי אף אחד. זה היה סוד. ופעם אמא שלי מצאה אותם באיזשהו מגירה שלי, ושאלה, ואז פעם הגיעו חברות שלי, והיא במיוחד מול החברות אמרה, מה זה? כאילו, אמרתי זה שירים, אבל אני לא רוצה. לא, עכשיו את מנגנת לכולנו, אני גם רוצה לשמוע. אז ככה כולם ביקשו ממני לעשות את זה, ואחרי זה שכולם שמעו, הם אמרו, וואי, זה יופי, את חייבת ללכת להלחנה. איכשהו זה, כאילו, קרו כל מיני דברים ש... אז... הובילו לזה. אני מבינה שבעצם זה אנשים שפגשת בדרך והמשפחה שהובילה אותך למסלול הזה. כן. ואז מה קרה?
באקדמיה או ב... הגעת לפה לאקדמיה? התחלת לא. פה? לא, התחלתי בתפיליסי. היה לי מורה ממניס השביל. עכשיו, כולם אמרו עליו שהוא גאון וזה, כי הוא כמו אנציקלופדיה הולכת, ככה, כן. ככה אומרים, כן? אז כשבאתי אליו, אני לא ידעתי שום דבר על מוזיקה עכשווית. כלום, כלום, שום דבר. גם לא הייתה שום מידע אז בתפיליסי. ובכלל, בברית המועצה זה היה מוזיקה שאסור לשמוע, זה מוזיקה בורז'ואזית, ואפילו מאלר היה, איסור היה על מאלר, אנשים היו כותבים, מעתיקים פרטיטורות ביד של, של מה שהיה אסור אז. כן, זה היה מאוד קשוח, ושנברג, ברן, וברן, זה היה בשבילי, התחלתי פתאום להכיר אותם. בזכות כי המורה שלי אפילו היה מכיר בעצמו את פנדרצקי ועוד כמה אנשים, זאת אומרת שהוא היה איש שבאמת היה מאוד מעוניין במוזיקה עכשווית, זה מישהו שגם היה כותב מוזיקה. ומה שקרה שאחרי שנתיים שהיינו בתפיליסי כבר לא, אני כבר, כאילו גם התחתנתי בגיל 20, מאוד מאוד צעירה הייתי שהתחתנתי, עוד כבר לא ידעתי שום דבר בא עם החיים שלי ו... גם לא ידעתי איך אני אהיה מלחינה, זה היה הכל מאוד מורכב. ואז משפחה של בעלי, הם החליטו שאנחנו נוסעים למוסקווה, כי פשוט לא הייתה אפשרות, כי אימא שלו ממוסקווה בעצם, היא נולדה שם, וגם כאילו, כל הקיבוצת של אימא היא ממוסקווה. ואז הלכתי ישר לאקדמיה צ'ייקובסקי, בלי להכיר אף אחד. אני, בשבילי זה היה מקום קדוש. כי זה המקום איפה שמוזיקאים גדולים יוצאים משם, ומי אני שאני בינתיים לא יודעת, כמה שיותר למדתי בעצמי, ככה אני הייתי מבין, הבנתי שאני לא יודעת שום לא דבר, יודעת שאני ממש, כי בהתחלה הייתי עם אומץ, הלכתי שם באקדמיה בתפיליסי, אבל עם הזמן כל האומץ הלך אחורה ואחורה ואחורה, ואפילו הייתה לי הרגשה שכבר בשבילי להיכנס לבניין הזה במוסקווה זה כבר כבוד, כאילו כן. זה, איך אני בכלל, איך מקבלים אותך שם? בכלל, איך מסתכלים עליי שם. ואז כן היה אדון ספרונוף, ככה קוראים לו, מלחין צעיר, ושאלתי אותו מה קורה פה, הוא אומר, אני עכשיו עוזר לוולדימיר טרנופולסקי לעשות פסטיבל בינלאומי, מגיעים עכשיו גרמנים, צרפתים, אנסמבל מודרן וזה, בשבילי זה היה מה בכלל, כאילו לא הבנתי מה המילים האלה, אנסמבל מודרן כל זה. ואמרתי, אפשר אני אבוא אחריך, אני רק אסתכל, מה אתם עושים? הוא אמר, בוא איתה. היה לא קל, ממש היה מאוד קשה, ואז הכרתי את ולדימיר טרנופולסקי, איש מדהים, מלחין מדהים, שהוא אחד מהמלחינים ידועים עכשיו בכל העולם. היצירות שלו כל הזמן מנוגנות על אנסמבל מודרן וכל האנסמבלים הכי גדולים שיש באירופה ובכל העולם. הוא עכשיו פרופסור שם, ובשבילי זה היה ממש כאילו, אני דיברתי איתו, עוד לא הייתי בתוך, זאת אומרת שרשמית לא למדתי שם בינתיים בקונסרבטוריה, פשוט רציתי להכיר אותו. נפגשנו פעם אחת בשיעור, הוא פשוט היה בן אדם כל כך טוב לב, שהוא קיבל אותי בלי שום דבר, זאת אומרת ש... הוא אמר, את כל כך רוצה, אז בואי, אני מלמד פה, נגיד לפעמים, כמה מלחינים ביחד, את יכולה להצטרף אלינו וגם להראות יצירות שלך, מה שאת עושה. לא הייתה לי אפשרות כל כך להשקיע בהלחנה אז, אבל אני למדתי הרבה. זאת אומרת שזה נתן לי המון המון לשמיעה, לאוזן שלי, שאני בטוחה שזה הולך איפשהו בתת הכרה, כל מה שאתה מכיר. שם על קונצרטים, טרנופולסקי היה עושה המון המון גם עכשיו. פסטיבלים, קונצרטים, לא יודעת, בפסטיבל אחד עשרות קונצרטים היו כל יום. הייתי ממש הרבה הולכת לזה, מקשיבה, והוא היה אומר, הכי טוב את תלמידי מפרטיטורות. כשהגעת לארץ ורובן מקבל אותך בחיבוקים גדולים ומתחיל להציג וגם לך. ברדנשווילי. וגם יוסף ברדנשווילי, שניהם כצמד חמד הולכים איתך לכל הקונצרטים. הם לוקחים אותי, כן, כן. ואת פתאום מגלה עולם. שהוא בוודאי שונה לחלוטין ממה שהיה בטיביליסי ומה שהיה במוסקווה. ומעניין אותי מה זה עשה לך. הייתי בהלם, ואז כשברדנשווילי ורובן לוקחים אותי פעם ראשונה לקונצרט של 121, דווקא היה
אחרי כמה ימים שעליתי, הם לקחו אותי ישר, והייתה שם בטי אוליביירו ועוד כמה אנשים, הם הכירו אותי, והיה קונצרט מדהים, שם ליגטי נקנו וזה, אמרתי, וואו, הכל בסדר פה. ודווקא ההתפתחות שלי התחילה כאן. אני אגיד למה, קודם כל, גם כי קצת ילדים גדלו, כי בזמן שהילדים היו קטנים, היו לי שם כל מיני תקופות קשות במוסקבה, נגיד שפעם אחד, טרנבוסקי הוא מדהים, אבל הוא אומר, כן, אישה של נשואה ויש לה שני ילדים, בוא נגיד ככה, על החיים המוזיקליים שלה. כן. אני יצאתי משם נשרפת, אמרתי, זהו, אני לא חוזרת למוזיקה, כאילו כי אני לא ראויה לזה. אז, כי את נשואה עם שני ילדים, איך תעשי את זה? נכון, ואני אישה, וזה, והדיברנים. מראש את, כן. נכון, ואז גם הוא ככה אמר, והוא אמר, תראי, אצל גובדולינה יש לה בת, אבל לא היא גידלה. ולאט לאט נכנסתי לדיכאון. כן, דיכאון שבמיוחד לא כתבתי מוזיקה, הייתי כאילו רק ילדים, מצאתי איזשהו עבודה ליד הבית ללמד שם משהו, ילדים קטנים, מוזיקה. הייתה גם תקופה מאוד קשה כזאת. אז כל מיני כאלה תקופות שהיו, זה אומר שלא הייתה לי הזדמנות לכתוב ברציפות אז. אחר כך מהמצב הזה מאוד עזר לי מלחין אחר, גם מלחין מאוד טוב, אומנסקי, קיריל אומנסקי. שהוא היה גר ממש מול גלריה טרטיאקובסקי, גלריה, מוזיאון טרטיאקובסקי, שזה אחד מהגלריות הכי יפות. הוא פשוט פגש אותי פעם במוסקבה, במקרה ראה אותי, ראה שמשהו לא בסדר איתי, כי הייתי לגמרי כמו כאילו בן אדם גמור. והוא אמר לי, נו, מה את עושה בזה? אמרתי, אני כבר עזבתי, אני לא מתעסקת עם מוזיקה וזה. הוא אמר, אוקיי, בסדר, את רוצה, הוא היה מורה לתזמור. הוא אומר, אוקיי, אבל את יודעת, את יכולה ללמוד תזמור, נגיד, תבוא אצלי ממש במחיר סמלי וזה, אני אלמד אותך תזמור, ואת תוכלי להתפרנס לפחות מזה, את צריכה משהו לעשות, לא כל הזמן, כאילו, ככה. כן. אמרתי, כן, אני אחשוב, אולי זה באמת, כאילו, אמרתי, אבל אני לא אכתוב מוזיקה, לא, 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 את לא תכתבי, רק תזמור תעשי אצלי. ואחרי כמה דברים שכבר עשינו, דרך אגב, גם עשינו את השונברג ליצירות לפסנתר, שבהתחלה זה, אז תזמורת, כן. יפה. זה היה כזה, הוא נתן לי לעשות את זה. תרגיל מצוין. כן, וגם של וברן וכל מיני דברים כאלה. כן, ואז הוא אמר, את יודעת, כאילו, זה הולך טוב אצלך, אולי תכתיבי משהו קטן? אמרתי, לא, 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 לא. נו, תכתיבי סולו, מה אכפת לך? איזה תכתיבי סולו קטן, לחליל, משהו. אמרתי לא, אחר כך חזרתי הביתה, דווקא לפני זה דיברנו איתו על צורה של איזושהי יצירה של וברן שעשינו וזה. אמרתי אולי באמת, אולי משהו אפשר לעשות, לחשוב איך הוא עשה את הצורה, אולי אני משהו קרוב לזה אעשה. ואז כתבתי משהו לדף אחד ככה, לחליל סולו. הראיתי לו. הוא אמר, אני אוהב את זה, את יודעת מה, חסר פה חלק שני. זה חלק מהיר, כאילו צריך עכשיו משהו יותר כזה, לירי משהו. ואמרתי, אוקיי, בסדר. חזרתי, כתבתי פרק שני, הראיתי לו, הוא אומר, חסר לנו פינאל. כאילו, הפרק גאון, האחרון. גאון, גאון. כן, יותר טוב מפסיכולוגה. כן, ממש. וכבר ממש, באמת, גם אני רציתי לסיים, הבאתי לו, ואז הוא אמר, יופי, אז עכשיו ככה, יש לי חלילד. טוב מאוד, קוראים לו וסילי סלוביוב, הוא נכד של לב טולסטוי, מנגן בבולשוי, בחור צעיר, בוא נתקשר אליו, התקשרנו, את יכולה להיפגש איתו ככה, אז נפגשנו, חזרתי לאקדמיה לצ'קובסקי, נפגשתי איתו, ואז הוא ניגן היצירה הזאת בפסטיבל מוסקו אוטם באותה שנה, כן. 97 או 8, לא זוכרת, כן. ואז חזרתי. סליחה שאני חזרתי מישראל קצת אחורה, כי פשוט רציתי להגיד שלא הייתה לי זרימה בכתיבה. כן. ואז דווקא פה התחלתי להתפתח מבחינת שהתחלתי פה כבר לתקשר. הרגש נוח לחזור לזה ו... כן, כן. אני גם התחלתי ללמוד בבר אילן, תואר שלישי,
וגם התחלתי פה לעבוד, זה גם היה סיפור איך התחלתי לעבוד, אז כאילו כן. באור יהודה, אז כבר אני יכולתי להרשות לעצמי, כאילו... לעסוק בזה. כן, במה שאני מאוד אוהבת. ואני ראיתי אותך המון באולמות קונצרטים. הייתי בה הרבה, כן. כאילו גם עכשיו. כן, ופגשת פה את האולמות השונים שישנם. כן. ובוודאי פגשת גם אסתטיקות שונות כן. של גישה, גם של אנסמבלים, גם של פסטיבלים, גם של בחירה של תוכנית, אנסמבל המאה 21 לעומת ניקל, צליל מעודכן לעומת חג המוזיקה הישראלית, כי את באמת סוג של אנציקלופדיה מבחינתי, כשראיתי אותך נמצאת בכל המקומות האלה. מה מתוך כל האסתטיקות האלה, או מתוך כל הכיוונים האסתטיים האלה, מדבר אלייך או תפס אותך? מה שתפס אותי, אני ככה, אנסמבל ניקל, אני חושבת שזה אחד מהאנסמבלים הטובים בעולם, לא רק בארץ, והבחירה של היצירות שלהם ואת הסוג של המוזיקה, זה משהו שמאוד מדבר אליי. אני זוכרת זה, אני חושבת 2006 שהם התחילו לעבוד, כי נפגשתי לפני זה עם סיוון, סיוון כהן אליאת כן. מבחינה, שהיא הייתה אז יחד עם ירון דויץ'. נכון. ואז הייתי איתם בקשר והוא הזמין אותי פעם ראשונה לפתיחה, אני זוכרת זה היה בתיבה, זו הייתה פתיחה מאוד חגיגית, אז גד לב ניגן איתם בסקסופון. נכון. וכן, אני זוכרת, הייתי בהלם, ככה הסתכלתי, ובאושר שזה קורה אצלנו בארץ. אני גם מאוד גאה בכל הדברים טובים שיש, וגם אני גאה במוזיקאים מדהימים שיש בארץ, שמעצקים אותנו בכל העולם. כן. עכשיו, גם כמובן, כמו שאני אמרתי, על סמן המאה 21 זה נתן לי חיים, לנשום שאוקיי, אני באתי למקום הנכון, הכל טוב. חג המוזיקה הישראלית, יש שם כל מיני סגנונות מאוד מגוונים. אז נגיד גם אנסמבל מודליוס של אתי בן זקן כן. ואיתן שטנברג. אני מאוד אוהבת שזה מגוון, אני מאוד אוהבת שזה, יש פה כל מיני סגנונות. אני גם חלק מפורום מלחינות, ואז זה הייתה שנה 2007, סיוון כהן אליאס הגיע אליי ושאלה אותי אם אני אכתוב יצירה לקונצרט שם פורום מלחינות. וזה בעצם, זה היה, היא אמרה שזה צריך לכתוב יצירה לאנסמבל מיטה. וזה פעם ראשונה שאז כתבתי יצירה לאנסמבל מיטה, לקול ואנסמבל. זה היה על פי שירים של יהודה עמיחי. היה לי ספר משנת 2001 שעליתי לארץ, ברדנשווילי נתן לי ספר של יהודה עמיחי, עם תרגום ברוסית. זה צד אחד בעברית, אז לא כל כך ידעתי כן, עברית, כן. אז כאילו רק עליתי. אז הוא אומר, תסתכל לי, זה סופר שקראתי את ה... אני כל כך אהבתי את הפואזיה שלו, וכן, ואז כתבתי לפי המילים הראשונים של השירה, אלוהי, נשמה שנתת בי, אז זה שלושה שירים של יהודה עמיחי, ומאז התחיל סיפור עם אנסמבל מיטל. אני רק אוסיף פה שאנחנו עכשיו נמצאים קצת בשלהי ימי הקורונה הישראלים, שהאופרה של חנה ג'יאשווילי הייתה אמורה לעלות בפסטיבל פליציה בלומנטל, שבוטל ממש דקה לפני שהיינו צריכים לעלות על הבמה. הזמרים פשוט ביום אחד שלחנו אותם חזרה לבתים שלהם מסכנה שלא יהיו טיסות אפילו. ישבנו פליציה בלומנטל במרכז למוזיקה, עם דמעות בעיניים, כולנו. אני חושב, אפילו עכשיו זה מרגש אותי לחשוב על זה. איך זה קורה דבר כזה. אבל אני באמת מקווה שנעלה את זה, משום שאחד הדברים היפים שיש אצל מלחינים, שברגע שהם סיימו את היצירה, היא קיימת. אבל ללכת ולכתוב אופרה, זה לא... כן, אני אסביר. קודם כל, הרבה שנים רציתי, ובכלל תיאטרון מוזיקלי בשבילי משהו שמאוד עניין אותי. אני בעצמי תיאטרלית כזאת, כאילו גם כנראה נולדתי במדינה שכולם כן. כאלה שחקנים, וזה גם בטבעי, מאוד טבעי. וזהו, שכתבתי ב-2013 ו-2014, כתבתי עוד יצירה לאנסמבל מיטב,
אז גם למילים, כאילו לפי מילים של, אז כבר היה של צבי טייבה, וזה הייתה מונודרמה כזאת, ככה יצא. כמה מילים עשיתי, ואיילת אמוץ הייתה שרה את זה ברוסית. וכשהיינו בחזרות של היצירה הזאת, עמית הגיע אליי ואומר, זה מאוד אופרה, היא לא נראה מה? כאילו, ממש כמו אופרה, היצירה הזאת. לא יכולתי לקחת על עצמי לכתוב עם משהו שלא מדבר ומשהו שלא ברור. מושך אותי ומשהו שלא עשה לי פה איזה כאב אולי בפנים. קרה במקרה שתלמידים שלי בקומפוזיציה באור יהודה, הם הביאו בקיץ לי מתנה ספר של סקוט פיג'רלד, כל מיני סיפורים. פתחתי בשבת לקרוא ופתחתי דווקא בסיפור הזה קאט קלסבו. וקראתי אותו מההתחלה עד הסוף, ככה בלי להפסיק, כי זה מאוד לקח אותי. ואני זוכרת שאני הייתי בהלם, בהלם גם נפשי, כי זה סיפור מאוד טרגי, מאוד קשה. ומצד שני, זה סיפור מאוד קשה שהיה לי איתו. ומצד אחד אני אמרתי, אוקיי, זה סיפור מאוד מפחיד, מצד שני, זה סיפור לאופרה, כן, זה אופרה. אחרי כמה ימים התקשר אליי עמית לגבי משהו אחר, אנחנו עושים איזה, לא זוכרת כבר, איזה פרויקט אחר, אבל אני פתאום אמרתי, אתה יודע מה, מצאתי סיפור, אומר, על מה? לעשות אופרה, הוא אמר לי, נו יאללה. כן. זהו, ועכשיו יש. מה בעצם את רוצה להעביר לתלמידים מכל האסכולות שלמדת? האם את רוצה שהם יהיו במוסקווה, שהם ילמדו בסגנון של מוסקווה? היית רוצה שהם יהיה להם את הכלים האלה? או שיש לך איזו מתודה אחרת שאת תשמחי לתת? אני, אז ככה, כשאני עובדת עם הילדים, אני לא מדברת איתם ולא רוצה לתת להם שום מתודה. אני פשוט רואה בהם שיש להם כישרון ופוטנציאל. בהם. והם יכולים משהו להמציא, ולהמציא במוזיקה, כי יש להם שמיעה, יש להם אוזן ששומעת ויש להם ראש שחושב, ואז כאילו זה הכל ביחד שילוב ממש טוב. אז אני גם לא מלמדת אותם בהתחלה, בתחילת הדרך, אני אומרת להם ככה, תביא איזה רעיון, תביא איזה מנגינה, רעיון, זה לא אפילו אם אתה לא יכול לרשום את זה, תספר לי על זה, אתה יכול להשאיר לי את זה, תנועות, כל מה שאתה רוצה. אני אבין, ואז אני אעזור לך לתרגם את זה בצלילים, במוזיקה, בכתיבה, ואז אנחנו נראה מה בעצם אתה עושה מזה. אחר כך שיש כבר להם רעיון, אחרי זה כבר אני מלמדת אותם איזה דרכים של הרעיון הזה אפשר לעשות, מה אפשר לעשות עם זה, איך אפשר להמשיך נגיד את הרעיון הזה, והם בוחרים בעצמם לאן הם הולכים. אני אף פעם לא רוצה, שאני לא אומרת באיזה סגנון הם צריכים לכתוב. יש לי תלמיד אחד שבהתחלה הוא מז'ור, מינור, לא רוצה שום דבר, מוזיקה עכשווית, בכלל לא מדבר עליו. זה היה לפני 4 שנים ככה, ואז הוא התחיל ללכת לאנסמבל מיתר וכל מיני קונצרטים, מקשיבי יצירות, אני שובחת לו לפעמים. אחר כך אנסמבל מיתר איתי התחלנו לעשות פרויקט סמה צעיר, כן. שאנחנו נוסעים 3 ימים ססה, הוא גם נסע לשם. ופתאום ככה, שנה שעברה הוא כותב, אחרי תהליך ארוך, פתאום הוא כותב יצירה אטונלית, ועכשיו הוא כותב יצירה לקלרנט סולו, ממש עכשווית, ממש אני חושבת שכל מלחין היה רוצה שזה יצירה שלו ורעיון שלו מוזיקלי. כל ילד הוא עושה את האבולוציה שלו, התפתחות שלו, אבל אני נותנת להם ידע, ואני נותנת להם בעצם עזרה. אני אשאר אותך על המשפחה שלך. בכל זאת, זה נפל עליהם שיש להם האימא או האישה שהיא מלחינה, לא בגלל שזה דבר רע, לא בגלל שזה מביא רע הביתה, אבל זה מקצוע כל כך תובעני וכל כך שואב. כמה הם סובלנים כלפייך? הם מאוד סובלנים, באמת.
והם גם, בעלי גם גאה בי, אז הוא גם לפעמים עוזר מתי שצריך, הוא גם בא איתי לקונצרטים וכל מיני, אפילו פעמיים נסע איתי לסאסה, אז כאילו הוא סוחב, הוא סוחב ציוד כשצריך. כן, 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 את ראית, כן, הוא סוחצת, אז הוא ממש בן אדם ש... אני זוכרת שלפני שהתחתנו, אני אמרתי לו, תשמע, אני אתחתן איתך וזה, אבל אני אוהבת מוזיקה, ואני לא אעזור מוזיקה, כי את יודעת, זה גיאורגיה וזה, הם שם בכל זאת אנשים קצת חושבים אחרת, שאז חשבו לה, עכשיו לא יודעת, אבל שאישה צריכה להיות בבית, אבל ברור שמקצוע מלחין זה בכלל, או לא, כן. מה זה? זה לא לנשים. זה לא לנשים לגמרי. אבל הוא דווקא אז אמר, בסדר, בסדר, אני כאילו, מה שאת אומרת, את עם המוזיקה שלך. עכשיו, גם הילדים בעצם, אחד מהבנים הוא בעצמו מוזיקאי, הוא כנר. לא ידעתי. כן, הוא לומד עכשיו באקדמיה בירושלים, אצל רואי של לוח. הם גם לא כל כך מרגישים, כאילו, אני עובדת כמו שכל אישה אחרת עובדת, כן? אישה, גם אני צריכה זמן, גם אישה אחרת שעובדת בעבודה אחרת, היא גם צריכה זמן להשקיע בעבודה. אז מבחינת זה שכאילו אני כן עם משפחה וגם כאן, כן, כאילו כמו כל האישה כן. צריכה להסתדר. זה מסתדר. חנה, זה מרתק לשבת איתך ולשמוע ממך את כל הדרך שעשית ואת כל כך צעירה, כמו שאמרתי, מלחינה צעירה. ואם את יכולה עכשיו, בתקופה שאנחנו נמצאים בה, שזו תקופה פוליטית קשה וזו תקופה של חוסר ודאות, מתי יחזרו אולמות הקונצרטים לפעול, וגם אנחנו לא יודעים הרבה. זה מכניס את האנשים למתח, לדיכאון, ויש לך איזשהו חזון יפה, איזושהי תקווה לתת לנו. כן, יש לי תקווה. אני חושבת שאסור לנו שתרבות ישראלית תיפגע. ואני חושבת שיש פה אנשים בארץ שהם כל כך אוהבים את התרבות ומה שהם עושים, שמה שלא יקרה, זה פשוט ככה הם נושמים, ובלי זה, אני חושבת שמה שלא יקרה, הם לא יפסיקו לעשות, הם לא יפסיקו ליצור, הם לא יפסיקו למצוא, גם אני לא אפסיק, אנחנו נמצא איזה דרכים יצירתיים כדי שכן להמשיך כל מה שאנחנו עושים עכשיו. ואם יש אנשים כמוך גם, שאת כל כך הרבה דברים עושה בשביל הקידום יצירה, אומנות ישראלית, ויש אנשים כאלה כמו עמית דולברג עם האנסמבל שלו, ויש עוד ועוד ועוד, ויש גם ילדים שרוצים ליצור, ויש בית ספר תל מעלין, ויש לנו מקומות כאלה, מוסדות, תזמורות, אופרה, ויש שם אנשים שכמו שפעם, את יודעת, תלמיד של אוסטרק, הוא היה בינתיים תלמיד, עוד לא הלך לאקדמיה, הוא שאל אותי, תגיד, אני עוד לא החלטתי להיות כנר או לא להיות כנר, אז מה אוסטרק ענה לו? אם אתה לא יכול לחיות בלי כינור, אז... אז אתה כנר. כן, אני חושבת שאם אנחנו לא יכולים לחיות בלי מוזיקה, אז מוזיקה תהיה, כי אנחנו פה. נהדרת. תודה רבה, חנה. חנה ג'יאשווילי, אצלי בבית.